אז בוא, למען מי שלא יודע, אנחנו מדברים כמובן על סערת השיר שקרן פלס כתבה, כן. שנבחרה. שמדברים על חוסר הוגנות של הבחירה של השירים מול היוצרים ישראלים. בכל איך זה עובד, יש ועדה שבוחרת כל שנה, נבחר זמר, ואז מוציאים סוג של מכרז כזה, מגישים שירים, אתה יכול להגיש עד 2-3 שירים, כל עוד אתה חבר באקו"ם, ועושים ועדה פנימית שהיא מורכבת מאנשים של תאגיד השידור, של כאן. המנהלת של קרן פלס היא גם מנהלת של זאתי שזכתה בכוכב הבא עכשיו, לא? כן. מה זאת אומרת? היא גם יושבת בוועדה, והיא גם מנהלת את קרן פלס, בדיוק. וגם מנהלת את יובל שזכתה. וקרן פלס גם ביצעה את הסקיצה שלה. אני ואופיר, אנחנו שנים רואים את הרכבת הזו נוסעת, איך מתייחסים למוזיקאים צעירים, למוזיקה בכלל. מרגישים שיש הרבה מהפכות שצריכות לקרות. פעם, נגיד, אני לא יודע בדיוק כמה שנים אחורה, אבל נגיד 15 שנה אחורה, איך זה עבד. היו בוחרים איזה 4-5 שירים, והיה כמו תחרות שירים. כאילו, הקהל מצביע, וגם אם יש איזושהי ועדה, זה ממש כאילו טלוויזיוני שקוף ב100%. פה קורה לך משהו מאוד פנימי, שאתה לא יכול לדעת, אתה לא יכול להבין מה הפרוטוקול.